כן, זה מאוד פשוט. כל יום במגזר הערבי, בחברה הערבית, יש כ-750 נדבקים. ה-750 עוד יעלה, יגיע ל-800. עכשיו תיקח 0.5% או 1%, תוך 3-4 שבועות, זאת הסטטיסטיקה. 0.5% עד 1% יכולים פשוט ללכת לעולמם. הם מתאשפזים בבתי חולים כחולים קשים. אז מה זה אומר? יש לך בסוף מצטבר כל יום, יש לך 5-4, במצטבר זה עשרות, ויכול גם להגיע למאות. זה ברור שזה יקרה, בלי להפחיד. זה פשוט הקורונה. הקורונה זה לא מחלה צחוק. זה מחלה שיכולה לגרום למחלות קשות, לאשפוז קשה, לטיפול נמרץ, וגם למוות לצערי. אז תדעו ותיזהרו. מסר של אופטימיות, כי אני רואה כאן ראש מועצה חזק, חכם, מנהל, כולם מאוגדים, והתושבים רק צריכים לדעת את זה, לשנות דיסקט ולשלוט במגפה. לא לתת לקורונה לשלוט להם בחיים, אלא פשוט להכחיד את הקורונה. דליה, את יכולה.